אני אהיה קצינה. אני גאה בתפקיד שלי, וזה תפקיד מדהים. זהו. מי הפספסת עכשיו קטע חזק? הם אמרו לי שאני אהיה קצינה. וואלה, נראה לי הם צופים בנו עכשיו. סליחה, צופות, אנחנו עם הגנת הגבולות הכי שווה באזור. אלעת, יאללה, מתחילים! אז אנחנו כאן על גבול מצרים. פירמידות. בלי שאני אראה את מוזס. פחות. פחות הקטע. פחות. מה עושות לוחמות איסוף קרבי? עושות הברחות בעיקר בגזרה הזו, סוגרות מעגלי ושומרות על הגזרה. מה ההבדל ביניכם לבין תצפי? לתצפי יש את הטרני תצפית שלהם, הן מסתכלות, ואנחנו בעצם יושבות איפה שהן לא רואות, איפה שחסר להם תצפית, שם אנחנו מתמקמות ורואות את כל מה שצריך ואומרים לנו באותו רגע. למדנו איך לעשות מודיעין בדרכים שהם יותר מהשטח, פחות מהמשרד, מהמחשב. זה מפקדת שהשתחררה, אז הביאה לי. זה הממ"מ שהייתה בהכשרות, הביאה לכל התצפיתניות, כי זה ההתחלה שלנו, פסיעה הראשונה כזה בצבא. אז זה נחמד, זה מרגש לראות את זה. גם את מרגישה חלק. אני גם הייתי שמה, הם לא היו אומרים לי שזה מביך להיכנס לישיבות ככה. ליה ואמה, מה אתם עושות? אנחנו יושבות, מתצפתות, כל גזרה יש לה כמות שטח שהיא מסתכלת עליה, ואם יש משהו שחשוד לנו, אנחנו ישר מתריעות למפקדות שלנו. בסופו של דבר אנחנו מונעות פה המון אירועים, מספרות דברים, ושומרות על הגבול של המדינה שלנו. איך קוראים לך? אז אני מעיין, אני תצפיתנית בחמ"ל יותם דרום. תראי לי מה היציאות שלכם, אני שמעתי שהיציאות so good. אז ממש לא. היציאות שלנו מדהימות, הן הופכות להיות הרבה יותר טובות עם הזמן. אני עכשיו 5 חודשים בצבא, היציאות שלי כרגע זה 10-4, 10 ימים בבסיס, 4 ימים בבית. את מגיעה בסוף ל-8-6, שזה מטורף, 8 ימים בבסיס, 6 ימים בבית. עם כמה שהתפקיד קשה, והוא כן, הוא קשה קצת, את מקבלת המון כזה, כמו תגבורים, צופרים כאלה על הקושי של התפקיד, זה מדהים. בכל השירות שלכם יש נקודות אור, או שכאילו שירות הוא נורא סיזיפי ונורא קשה? מבחינתי נקודת האור זה שאתה מצליח לעשות את המשימה שלך, לא משנה כמה זה קשה. גם עברנו הכשרה נורא קשה בשביל התפקיד הזה בסוף. שוב, גם ברגע שאתה בקו זה הרבה יותר חופשי ופחות נוראי ממך שזה נראה. בבנות שהיו אמורות להתגייס לתצפי, חששו להתגייס. מה התשובה שלך אליהן? אני אגיד, בתור מלשבית, שגם אני הייתי כמה שנים אחורה, גם לי הייתה את ה... כן, אבל לך לא הייתה מלחמה ברקע. אחד לי היה את שומר חומות, כל המלשביות שם בקצה, תצאו, תלמדו, תחקרו, תדברו עם תצפיתנית שמשרתת בתפקיד, תדברו עם מפקדת, עם קצינה. אני מבטיחה שהחוות דעת תשתנה, זה סתם סטיגמה כזאת של ההתחלה. בסוף כל מי שפה רוצה להיות פה, וגאה לשרת המדינה וגאה בתפקיד המדהים הזה. אנחנו עם לוחמות של איסוף קרבי. מה אני צריכה לדבר רגע? לוחמות של איסוף קרבי. אנחנו עם לוחמות איסוף קרבי. לוחמות איסוף קרבי. לא.